ערב טוב לכולם, ערב טוב, יום ירושלים שמח. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית אקטואליה יהודית ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראו רדיו גלי ישראל. אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת במדבר תשפ"ג. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, איתנו מיכאל אנקרמן, מה שלומך צדיק? הכל בסדר? מרגישים את יום ירושלים, אה? ברוך השם. כן, אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת כמו כל שבוע, ואנחנו טוב, בוא נתחיל בזה שאנחנו מאחלים למורנו ורבנו רב שמואל יום ירושלים שמח. שלום הרב. שלום לך, שלום לעם ישראל, שלום, ברכה גדולה. רב יקר. כן הרב. אני מחפש מילים כדי לבטא את גודל השמחה שיש ביום הזה, שהיו בו ניסים גמורים, אבל צריך תמיד להזכיר, זה לא רק היום הזה, זה 6 ימים של ניסים שאין כדוגמתם. אני חושב שלא היו כמותם מאז קריאת ים סוף, לא יודע. כן, בדרך כלל שרוצים להגיד משהו המון זמן מאז קום המדינה, אבל ממש אז יציאת מצרים לא נתפס, פשוט לא תופסים את גודל הנס. אבל זה נס שלא היה כדוגמתו, פשוט לא היה כדוגמתו. אנחנו צריכים פשוט לדעת להודות, להלל, לשבח. צריך לעשות 6 ימים של נס. אנחנו, הרי זה פשוט היה, אנחנו חוגגים את חנוכה. חנוכה זה מעטים מול רבים, אבל פה זה היה, אני זוכר, הייתי ילד, אני זוכר כמו היום, איך כל העולם הפנה גב למדינת ישראל. אנשים לא יודעים, אבל באותם ימים ארצות הברית לא הסכימה למכור לנו נשק, פשוט לא הסכימה למכור לישראל נשק. 5 ימים הם לא הסכימו. הידידה הגדולה מעבר לים, כן, כולם אומרים, לא הסכימה למכור נשק לישראל. מי שהסכים עד אז למכור נשק לישראל הייתה צרפת, אבל ממש לפני המלחמה הם החליטו שהם לא רוצים למכור לנו נשק, וגם נשק שכבר היה מוזמן, מטוסי מיראז' שישראל הזמינה, אז הם ביטלו אותו. אז מה, זה משהו נלחם. אבל זה היה פשוט, באמת, אני נלחם עם נשק מיושן. מולך עומדים צבאות של 3 מדינות. ויותר. ויותר. בסך הכל 10 מדינות תרמו את הטנקים שלהם, את המטוסים שלהם, את החיילים שלהם להילחם בנו. זאת אומרת, בתוך גבולות של 3 מדינות, הצטרפו חיילים של 10 מדינות. בדיוק. ועם טנקים ומטוסים של 10 מדינות. ואתה עומד עם מטוסים מיושנים שחלקם לא מסוגלים להמריא, וטנקים שלא מסוגלים, אין להם פגזים שיכולים להבקיע את השריון המצרי. החדיש ביותר, זאת אומרת, רוסיה שולחת את מיטב הנשק שלה, ולא רק נשק, גם יועצים. הם שלחו יועצים שילמדו את החיילים המצרים איך להילחם, איך להשתמש בנשק החדיש הזה. עומדים מאות אלפי חיילים בשלושת הגבולות ותוקפים את ישראל, ונס שאין לו אח ורע, אין לו אח ורע. והם בטוחים שאוכלים צהריים בתל אביב. לא רק בטוחים, אני זוכר, תשמע, אני גדלתי בבית של הרב אליהו והרבנית שתחיל, וההורים שלי היה להם מנהג מאוד מעניין, גם בתקופה שלפני המלחמה, גם בתוך המלחמה וגם אחרי המלחמה. הם היו שומעים גם את הרדיו הישראלי וגם את הרדיו של מצרים, של ירדן, של סוריה, בערבית. אני משאל עצמי שאז זה לא היה כמו היום, שחלק מהתחנות במדינת ישראל אתה מרגיש שאתה שומע בערבית. לא, ממש לא. אתם מקשיבים מה
הצבא, מה... אז לא היה צריך לדבר לישראל. לא היה צריך את ערוץ 14. אבל רבי זה היה אז ליה גמורה. הייתה אז ליה גמורה. זאת אומרת, אתה באמצע המלחמה, אתה רואה שמגרשים את הצבא, בצעת המלחמה, אני הייתי ילד בירושלים. מספיק בן עשר כדי להבין מה קורה סביבי. לא מספיק כדי לקלוט את כל מה שקורה מסביב. וכל ירושלים הייתה מופגזת. אז הייתי שומע את הפגזים נופלים, אנחנו במקלט, מסביב נופלים פגזים. אתה שומע, לא רק את הפגזים, אתה שומע את המקלעים. מקלעים זה מקרוב, זה כבר לא מרחוק. אתה שומע את המקלעים. אתה נמצא כאילו מחזית. זה לא כמו נגיד במחרת יום כיפור, לא רגשת, הייתי ברפלם, לא ראית כלום, לא שמעת כלום. לא היה לידינו. מלחמת ששת הימים זה היה לידינו. מי שגר במאה שערים, היה על הגבול. גם לא במאה שערים, גרנו במקור ברוך. הרב, אני לא בטוח שהמאזינים שלנו כולם, כולל אני, מסוגלים להבין מה זה אומר גבול במאה שערים. כן, ממש כך. זה גבול איפה שהעירייה היום. כן. זה הגבול. במאה שערים, לחלוטין. ושם יש עיריות. שם יש עיריות. עד היום רואים את העיריות על הבניין של העירייה. כן, ממש ככה. זה לא יאומן. לא סתם קוראים זה כיכר צהל. כן. שם יש שיריות, ואנחנו כילדים שומעים את האש. אתה שומע את המקלעים, אתה שומע את הצטטות, אתה שומע את הכל. זה ממש לא נורא. הצבא ירדה לי כל כך קרוב, והוא מחומש עם נשק חדיש של האמריקאים. כן? והצבא המצרי והצבא הסורי עם נשק רוסי ושלושתם עלינו עם הצעים הנשק של לוב הנשק של נשק של אלג'יר ושל סודן ושל עיראק כל אלה תרמו את חיילים שלהם תרמו את הכל שהרב אומר לוב ועיראק ואלג'יר זה היום זה נשמע אתה יודע מה כבר לוב יכולה לעשות כן, אנשים שוכחים שלפני 56 שנה אלה היו צבאות חזקים בעולם. אמת. היום לוב אין לה תקציב לקנות לחם. אבל אז הם היה צבא חזק מאוד. הם היו צבא מאוד חזק. הם מאוד מסוכן. מאוד מסוכן. לא משערים להבין, זה גודל בשישה ימים, אתה מבין, בשישה ימים, אני עוד זוכר את ההתרברבות של... אני אספר לך איזה דבר שאני בתור ילד הייתי ככה מזועזע ממנו, ושאלתי את אמא שלי, אמרתי, אמא, זה לא צודק. אתה יודע שאחרי מבצע קדש, צהל הרי כבש את כל סיני. במבצע קדש, אמרו לו, צהל, תפנה את סיני, זה לא שלך. ומה לפני סיני? המצרים רוצים להיכנס לארץ ישראל. זה היה הסכם, בסיכום המצע קדש, שישראל מפנה את חצי האי סיני, ובמקום שהמצרים יכנסו שם, ייכנס שם כוח רום, הוא יחצוץ בין ישראל, לבין... זה היה הסכם, שלא גם הוא. ואז נכנס כוח של אום, והיה שם עדיין מבצע קדש, עד ששת הימים. טוב, בא ג'מאל עבד אל-נאצר, אני רוצה לכבוש את ישראל, אבל יש אום שחוצץ. אז מה הוא עושה? הוא פרח הודעה לאותן, מזכ"ל האום, אומר לו, אני מבקש לך, תפנה את חצי האי סיני, אני רוצה לכבוש את ישראל, לזרוק אותם לים. מה אומר לו, מה צריך לומר מזכ"ל האום לנשיא מצרים? מה פתאום, אנחנו שם כדי לוודא שיש שלום. בדיוק, זה שם אותנו, זה הסכם, לזה ישראל פינתה את כל חצי האי סיני בלי שום קרב, אחרי שכבשו. נתנו לך, פינו את זה, אז זה היה הסכם. מה אומר אותן? סליחה אדוני, ביקשת, אני אעשה את זה מיד. ואני אומר לי, אמא, זה לא צודק. מה קורה פה? איפה הצדק? איפה היושר? זה היה הסכם, אז כאילו לא מקיימים. אני זוכר שאימא שמסתכלת עליי, אני זוכר את המבט עד עכשיו, כאילו...
ילד תמים שלי, תכיר את העולם. Welcome. אני גם זוכר ששאלתי אותה, איך יכול להיות שצרפת חתמה איתנו לסכמי הספקת מצפי המדירה, אז היא חוזרת בה, ושילמנו, מה זה דבר הזה? איפה אתה זה? כפה ישר? היא מסתכלת עליי באותו מבט, וכמו שאתה אומר, welcome, ברוך הבא. ברוך הבא אל עולם של שנאת ישראל, אבל אני חייב לספר לך משהו, אבי היקר, שאי אפשר להבין, אני מנסה שחזר את התחושה, אתה לא תאמין. כמה שזה נשמע, הזיה, היינו בטוחים שננצח. זה פשוט לא יאומן. לא תגיד, אני ילד בן 10 שלא מבין כלום. הרב מחב"ד, אומרים לו כל הזה שלו, תגיד את התלמידים שלך שיחזרו לאמריקה. הוא אומר, אף אחד לא יחזור לאמריקה. אמרו לו, זה השמדה ודאית, זה שואה מספר 2. הוא אומר, לא יהיה נס גדול. אני זוכר דודה שלי, מאנגליה, מתקשרת לאמא שלי. נו. אומרת לה, תארזו את המזוודות ובואו אליי. אתה לא בואו, אתם לכם ואלכם להשמיד אתכם. כן, שהאחרון יכבה את האור. שהאחרון יכבה את האור. היא אומרת לה, לא, אנחנו הולכים לנצח. היא אומרת לו, מה את אומרת? אין לכם שום סיכוי. בואו, בבקשה, וזה. ואמא שלי אומרת לה, על מה את מדברת? אין כלום. העולם בטוח שאנחנו עומדים לנצח. אולי היה בטוח שהם הולכים להפסיד, שהם הולכים לנצח אותנו בהליכה. ממש הם היו פתוחים. והיא אומרת לפחות תשתוכו את הילדים. ואני אומר לה, אמא לא, אני לא מסכים. אנחנו לא נמצא באנגליה, אבל המציאות הייתה מציאות כל כך, העולם היה בטוח. העולם היה בטוח שהם הולכים לנצח. כי באמת, כל אדם נורמלי, שאני מסתכל יחס לכוחות, מבין שאין שום סיכוי. שאמריקה נפנה גב, אז כמו שהפנתה גב בשואה. לא נעים לומר את זה, אבל זה מה שהיה. מבין גב, לא... אתה רואה אומה שהולכת להיות משמדת אחרי השואה, תעזור, כלום. אבל אני חושב שזה טוב שהם לא עזרו. כי אז היו אומרים שננצחנו בזכותם. איך חשוב מאוד שנבין שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים. מאיר לנו פנים זה איך חשוב מאוד שנבין את זה. מותר להגיד עוד נקודה? כן. לא רק חשוב שאנחנו נבין את זה, חשוב שאויבינו יבינו את זה. אמת. זה דרך אגב, השאלה הגדולה ביותר שלי עליהם. הרי... אתם יושבים בעזה, אתם יושבים בג'נין, אתם יושבים בשכם, בסדר? נהדר, יאללה, משום מה ישבתם מספיק בהסתות ושכנעו אתכם שצריך להשמיד את העם היהודי, בסדר? יאללה, לא יודע למה הסכמתם, למה התיישבתם שם, למה הקשבתם, אבל יאללה, לכו על זה. אבל אתם רואים שפעם אחרי פעם אתם יורים 1,262 טילים על מדינת ישראל. 1,262 טילים. כאשר כולנו יודעים שבשביל שאתם תראו כל טיל, אתם מסכנים את עצמכם, כי הרי אתם יודעים שחיל האוויר מסתכל עליכם מלמעלה. נכון? אתם מבינים שאתם תופסים אתכם, כאילו הורגים אתכם, נכון? אז אתם מסכנים את עצמכם כדי לראות 1,262 טילים, ו... סטטיסטית, מה הסיכוי, אני חשבתי על זה בברכת מגן אברהם בתפילה ביום שני בבוקר, מה הסיכוי סטטיסטית שירו 1,262 טילים על מדינת ישראל ורק שני אנשים יהרגו? אוקיי? עכשיו תוסיף על זה, במדינה יהודית, מה הסיכוי שמתוך השניים שנהרגו, אחד ערבי מעזה ואחת נוצריה, כאשר כואב לי על כל בן אנוש שנהרג, אבל אני ודאי דואג למשפחה שלי יותר. ואני אומר,
כאילו, אנחנו אומרים מגן אברהם, ואנחנו לא, אנחנו קולטים את גודל הנס פה. עכשיו, תבוא תגיד, זה קורה פעם אחת. אבל כל פעם, כל פעם, ניסיתם מלחמת 48, ניסיתם 67, ניסיתם 73, כל המלחמות ניסיתם. אתם רואים שכל פעם הקדוש ברוך הוא אומר לכם, חבר'ה, זה לא ילך. נס על גבי נס על גבי נס על גבי נס. אז הרב ודאי צודק שעם ישראל צריך להבין את זה. עם ישראל צריך לעמוד היום ביום ירושלים ולהגיד, תקשיב, אנחנו, אין, הקדוש ברוך הוא תודה, תודה, תודה. פשוט להגיד כל היום תודה. אבל ביום ראשון לא היינו צריכים להגיד תודה? שסיימנו את מגן וחץ? אני, אתה יודע מה? אתה שאלתי שאלה ככה, אני הייתי בטוח לא להגיד תודה, אני הייתי שבוע שמחה. מה, לכבוד יום ירושלים או לכבוד מגן וחץ? לכבוד מגן וחץ. כן? בטח. שמע, אנחנו התרגלנו כבר. זה, מקבלים את זה כבר מאליו. ואנחנו מתחילים לראיין, אתה מקשיב לרדיו יום אחרי זה, בואו נראיין את זה שהמציא את הנט, את הכיפת ברזל, ובואו נגיד לו תודה, ותודה לאמריקאים שמימנו את זה, ותודה לכל המדענים וכל הפיזיקאים שעבדו. נהדר, אני לא לוקח מאף אחד את הזכויות, כל הזכויות שלהם נהדר. אבל מי מכוון את זה? ונתן לך את השכל. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. אין היום בעולם, אין, לא באמריקה ולא ברוסיה, לא בסין ולא בהודו, לא בשום מקום אחר בעולם, יכולות לטילים שיודעים לתפוס טילים. ליירת טילים. כן, ליירת טילים, אין דבר כזה, לא קיים. לא קיים עלי אדם עוד בשום מקום. יש את הפטריות. הפטריות לא עובד, אחי. אני זוכר במלחמת המפרץ, שהם ירו לפה 39 טילים, רובם הגדול לא הצליחו ליירט. אני זוכר, הייתי... נכון, אני חושב שזה התקדם קצת מאז, אבל גם זה לא מגיע לרמה, לא של החץ ולא של הקלה דוד, ולא של הכיפת ברזל. ולא שלא לדבר על הלייזר, שכבר נמצא ביצור כבר מעשי, זה כבר עובד. זה עבד. ייקח עוד איזה שנה, שנתיים, עד שזה... זה היה לפי מה שמקורות שדיברתי איתם השבוע, אבל הרב, איך אפשר לא להודות לריבונו של עולם בצורה הכי ענקית בעולם? אני חייב לומר לך על משהו בהודעה. קראתי איזשהו חוברת שכתב דוקטור חגי בן אסי. וואה, יודענו בטל. ידענו בבטל. הוא שלח לו את המש עכשיו על מלחמת יום כיפור. לחדש שלו, יש לו אחד על ששת הימים. כן, כן, כן. ושם הוא פותח... היסטוריון. היסטוריון. פותח את הספר שלו, את החוברת הזאת, בשאלה ענקית. איך ייתכן שצהר לא ראה את מה שכל כך בלגלוי וידוע? זאת אומרת, כל נתוני המודיעין היו חד משמעיים, הולכת לפרוץ מלחמה. וכל התגובות של מפקדי הצבא ושל הפוליטיקאים היו הפך גמור. זאת אומרת, מתעלמים לחלוטין מכל המידע. מידע הכי מדויק, הכי עדכני, הכי חד משמעי, היה בידיהם, והם מתעלמים ממנו. אומר, מה זה? זה עברים. זה כל כך אנטי-צהלי. חרשים, כל כך אנטי-צהלי. אומר, משך והחלטות מטופשות אחת אחרי השנייה. אתה לא מבין, אתה אומר, מה קורה? איך היו מגדירים את זה היום? פצצה מתקתקת ברמה הכי גבוהה שיש. כן, זה כל הנתונים, זה לא שלא הנתונים לא הגיעו. כן, כן, כן. הגיעו הנתונים ואיננו לא ראו. וגם כשבא מפקד, שהרמטכ"ל מבקש מפקד אישור לגייס שתי אגודות, ומקבל אישור, הוא לא מגייס אותם. וגם שם תוסעים כבר היו מותאמים בפצצות, מפרקים את הפצצות. למה? כל כך הרבה דברים היו להם אפשרויות לתקן, ולא עשו. אתה יודע, זה משהו שקשור למשפחתי, ליום כיפור.
מישהו מהמשפחה פיתח איזשהו רעיון, עמד במה שנקרא LA, לוחמה אלקטרונית קוראו לזה, אז היום קוראו לזה הייטק. מה קוראו לזה LA? שיטה איך להתגונן לפני הטילים של הסורים, הטילים הרוסיים שהיה לצבא הסור ולצבא המצרי. טילים שעשו שמות בחיל האוויר הישראלי בימים הרוסיים של יום כיפור. הוא אמר, יש לי פתרון. הוא לא, עזב. לא השתמשו בפתרון שלו, ורק לקראת סוף המלחמה, זה מה שנקרא פלילים, כן? אימצו אותה והצילו אותה, הצילו הרבה מטוסים וחיים. יש לך פתרון ביד. יש, אלוקים שלח לך את הפתרון. השתמש בו. כלום. הוא אומר, זה הכל בגלל שבסיום מלחמת ששת הימים, אמרנו כוחי ועוצם ידי. דיברנו כל, על האלופים המוצלחים, ועל הטייסים המוצלחים, ועל חיל האוויר המוצלח. וממש היינו מלאים מעצמנו. ממש מלאים מעצמנו. ולא נשאנו עינינו למרום להגיד תודה רבה. וזה התורה אומרת. תיזהר ולומר, כוחי ועושים מדי אפילו את החיל הזה. וזכרתה כי השם הלוקח הוא נותן לך כוח לעשות חג. וכשאנחנו היינו מלאים מכוחי ועוצם ידי, אז הוצאה הייתה מלחמת יום כיפור. מה שכולם אומרים חסד וזכיחות. זהו. וכשלמדנו לקח, אחרי מלחמת יום כיפור, אז התחלנו ליישב את יהודה ושומרון. אז התחלנו להבין, יש לנו אחריות. וששתיים ביטרנו על הר הבית, ביטרנו על... לא התחלנו ליישר אפילו כלום מארץ ישראל, כלום. שום דבר, חוץ ממה שהרב לוינגר וחנן פורט, שזה כלום, שבכלום. התחלה שבהתחלה. וגם היום אנחנו נאמר את זה להיום. היום, אני אומר, כל מי ששומע אותנו עכשיו, צריך לומר, לפני שאתה מדבר על הניסים של ששת הימים, זה 54 שנה, דבר על מה שקורה לך השבוע. הרי אין דבר כזה בעולם, תראה מה קורה, נראה לי תמונות של מה שקורה באוקראינה. טיל נופל על בניין מגורים של 10 קומות, הבניין קורס, אף אחד לא עושה הקש בגג, בניין מלא אנשים, מלא אנשים, בניין מלא אנשים, בצל עליו טיל, אין בניין, מקברים בתחת ההריסות, אף אחד גם לא מחלץ אותם. על מאות אנשים אולי, אלף צל שנקברים תחת ההריסות, והוא ממשיך הלאה, שום עוד חקירה, שום רום, שום דבר, בית אחרי בית, שכונה אחרי שכונה, עיר אחרי עיר, אין כיפת ברזל, אין כלא דוד, אין חטא שלוש, כלום. ואתה חי פה, באותו כדור הארץ, באותו גלובוס, ואתה חי בסקאלה אחרת, מציאות אחרת, אתה לא מסתנה את זה. מה, כיפת הזה לא עבדה? איך יכול להיות שבאיזה ברחובות כיפת הזה לא עבדה? מה קרה? בוא נעשה בטח חקירה. איזה כיפת ברזל. נכון? לגמרי. אתה אומר, בוא נעשה חקירה. משהו פה לא תקין. הרי אנחנו רגילים ש... אחי, אתה צריך להגיד תודה רבה על השמש הזורחת, על כוס מים שאתה שותה, על פה שאתה פוקח את העיניים. שום דבר לא מובן מאליו. בוודאי לא שאתה חי במציאות כל כך נסית. שלא קיימת בשום מקום אחר בכדור הארץ. אין שום מדינה אחרת שזה קורה. רק פה. אז הוא כותב, הוא אומר, כשאדם זכוח, זה הדבר הכי נורא. זה פסוקים מפורשים, אבל פסוקים צריך לפעמים להנחיח אותם גם בחיים, לא רק להגיד את זה כתוב בספר ולקרוא אותו שתיים וגם אחרי תרגום. זה צריך גם כן להנחיח אותם בחיים שלנו. אז אתה אומר, אתה תאכל וסבת, ובתים טובים תבנה וישבת, ושמחה ובקרחה ירביון, וכל אפשר לך הרבה. ואמרת, כוחי ורוצים ידי אפלי את החיל הזה. וזכרת, כי השם אלוהיך. הוא אמרת לך כוח סוף חיים. זה לא שיהיה רע שתאכל וסבת, זה טוב שתאכל וסבת. בתים טובים תבנה וישבת, זה מצוין. שמחה ובקרחה ירביון, זה מצוין שבו מצוין. חושב לך הרבה זה בסדר, זה ברכת השם. אבל תבין ממי זה. תבין ממי זה, בדיוק. נו, אז מה, איך יכול להיות
איך יכול להיות שיש כאלה שלא מבינים את זה הרב? איך? זה כאילו עיניים להם ולא יראו. אני אגיד לך, אחי יקר, יש באשרי שבתך, שאנחנו אומרים בתפילה, כן? כן. פסוק, ידוך השם כל מעשיך. לחסידך יברוך לך. לחסידך יברוך לך. אחר כך אתה אומר, כן? כבוד מלכותך יאמר וגבורתך. כשאתה מודה, אתה ממליך את השם. אוקיי. הודעה, הודעה זה המלכת השם. כשאתה אומר, זה... השם הזורחת, זה לא התנפשות של שני כוכבים. זה, זה השם מלך. זה שאני, ואני, שאני פוקח חבריים, עיניים ורואה. ואתה פוקח עיניים ורואה. וילדיך, וילדיי, וכל ישראל, וכל העולם. זה לא מקרה. מישהו פה מנהל את העניינים. יש לך ספס על הסיפור. אשמח. בא לך לשמוע סיפור? שמע. לפני, לא יודע, 50 שנה אולי, פחות. 30, 40. מלחמת לבנון הראשונה. אוקיי. Okay. הייתי חייל בלבנון. 82. 82. תשע נמב. 40 שנה. הייתי חייל בלבנון. ו... אתה יודע, כל חייל ישראלי שיחס ללבנון, רק עובר את קו הגבול, שתקל לי מן השמאלה, איפה אני חי, מה קורה פה? כל כלי שווה... אתה פתאום מבין כמה טוב בארץ ישראל. אז פתאום מבין כמה טוב. ואז אני מבחש לי כמה תמונות בראש, אני לא יכול לשכוח אותן. אחת שאני רואה ילד נוסע במרצדס ברחובות בירות. שבכבישים שלהם הם כאלה תלולים, לא כמו בישראל. כבישים ממש ככה, אני לא יודע, 45 מעלות, אבל 40 מעלות ודאי. כאילו, מסוכן כזה לגמרי. אתה אמור להתרגל מהבית, זה אוטו מתדרדר ל... יהיה להם מרגע, לא! אתה יודע, זה לא משוגע שאתה לא נהרוג. נגיד, יש לאבא משוגע, או לאבא שלומת, לא יודע מה. איפה המשטרה? אין. בקשיש. בקשיש. אתה ממשיך, אני זוכר, נסענו באיזה מקום, היה איזה רכב תקוע, כן? היה רכב תקוע, כל הרוחות עברו לנתן מימון, בתוך שעה נהיה שם פקק אדיר, מה אתה אנשים, מה היה בדרך שאתה עושה נגדי? מה חשבת שיקרה? אתה מרגיש אין לדין ולדיין, אין מישהו ששולט. גם אם תלך לארמון הנשיא ותמצא שם מישהו יושב עליך עם חליפה ועם קבוע מזהב, הוא לא מלך באמת, אין מלכות. אין מי שמנהל ככה, אין מי שמנהל שם אותך, לא. אתה לא מוסיה, כן? אתה חי, אני זוכר שהייתי שם מישהו שוחר מת ברחוב. ממש, ככה, כמו שאני שמח עכשיו. שוחר מת באמצע הרחוב באיזה כפר ערבי שם, אף אחד לא מוציא אותו. מיום שנכנסתי ללבנון, עד שיצאנו הוא נשאר. כולם עוברים לידו? עוברים לידו, לא אכפת להם. אתה אומר, אתה מרגיש אין מלך. איש הישר בעיניו יעשה, הזכרות. כשאתה בא לישראל, רק נכנס, עובר את הגבול בראש שנקרא, פתאום מרגיש, וואלה, עולם אחר. שכל מסודר, כולם עושים כמו שצריך. אתה מרגיש שיש מלך. זאת אומרת, מלכות מתגלה, לא כשאתה... לא כשאתה עובר ואתה רואה את המלך יושב על כיסאו את העולם שסביב בדיוק, כשאתה רואה בשטח מלך, כשאתה אומר השם מלך מה פירוש? אתה מסתכל שלכולם יש עיניים ושהם רואות אתה יודע שהשם מלך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אוקיי החברים כשאתה מסתכל שהשם מסדורכת בכל יום באותה שעה זה לא ברוך את השם, אלא כאן אומר לך העולם יוצר אור. אתה מרגיש שמישהו מנהל את העניינים. כן? כל הפעם שאתה אומר את ה... זה בעצם מודה מקצת, מודה בכולו. ממש, לחלוטין. אתה בא ואומר, תשמע, יש שמש שזורחת, ירח שעולה כל לילה. זה לא צירוף מקרים, יש פה מישהו שמכוון את העולם. כן, כן, ברור. זה הנקודה, המלכות מתגלה באמצעות זה שאתה רואה, אתה רואה את המציאות
אתה מבין שיש מלך שמולך על העולם. זה הדרך. איזה כיף זה לדעת את זה. כן. ואני אומר, זה נכון לגבי כל יום, אבל זה במיוחד נכון כשאתה רואה את, את, את מה שקורה ב, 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 עם הטילים. אתה רואה מה שקרה פה בשבוע שעבר, שלא קורה בשום מקום אחר בעולם, אתה מבין מה פירוש? לא קשה להבין מיד. קדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אהבת נפש. הרב, אנחנו מסתכלים עכשיו על על המגן וחץ, אבל אני חושב שיש בגדול כמעט בכל אחד ואחד מהמבצעים אפשר להגיד את, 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 את הניסים האלה. ממש. אצלי במשרד יש לי את אהרון קרוב, נכון? כן. שעובד עם החבר'ה במועדונים שלנו בכיתות י' א' י' ב'. כן. אומרת, שמע, הבן אדם הזה, זה נס מעלך. פשוט נס מעלך. אבל זה הקדוש ברוך הוא שראה את המסירות שלו, שיוצא מהחופה שלו, מגיע כדי להיות עם החיילים שלו, להיכנס לעזה, להילחם בשביל תושבי הדרום, למרות שהוא היה גר בקרני שומרון בזמנו, קדומים. כן. והקדוש ברוך הוא רואה את הדבר הזה, הוא אומר, שמה, זה יהודי של עם ישראל. זה יהודי שמוסר נפש. ועם המון תפילות, והמון עזרה של, של ההורים שלו, ושל הסובבים אותו. ברוך השם, היום עושה חיים. כל פעם שאני רואה אותו, נזכר בניסים של הקדוש ברוך הוא. פשוט ככה. ניסי ניסים. עכשיו, האם אפשר להסתפק בניסים שאנחנו מקבלים, או הרב, או שזה חוצפה לבקש עוד ניסים, הרב? זה חוצפה לבקש מהקדוש ברוך הוא תעשה לאור החצרון אינס? לא חוצפה, אבל צריך מצד אחד הרבה ענווה, מצד שאני צריך הרבה נבא והרבה הרבה תפילה לזכור שהכל זה ממנו. כן, נזכיר למתמנים למאזינים שלנו להתפלל לאור הבת ריינה. ברוך השם, נושמת, הולכת, זזה. עכשיו צריך שכל כל השכל יחזור למה שהיה, בעזרת השם, כל המוח. אמן. הרב כתב בזמנו, אני לא יודע מה הרב כתב, אבל הרב עזר לקבץ סיפורים שיצאו מסתרות עוד בתחילה, מיד אחרי שיצאנו מגוש קטיף, אז מתי שאמרו שנצא מגוש קטיף ועכשיו לא יראו טילים ואף טיל לא יעוף על אשקלון ולא יעוף על סדרות. הרב זוכר את זה? את השכיחות אני זוכר טוב מאוד. את השכיחות, כן? לא יומן, לא יומן, איפה אותם אנשים? אני רוצה לראות מישהו אחד, קם, עומד, מתנצל. מתנצל, טעיתי. עמדתי, שכנעתי אנשים, עמדתי בכנסת, שכנעתי אנשים וטעיתי. אתה יודע, יש קטע סרטונים שמראים מהתקופה ההיא. אתה מכיר בסרטונים האלה, שעומד שם איזה שר, ומלגלג על מי שאומר... אלה שמסחידים את הציבור ואומרים שירו טילים מרצועת עזה, איזה חוסר אחריות. איך אתם מעיזים להפחיד הציבור בכדי שם? אתה רואה את הסרטים, אתה אומר, מי זה מביא שקר? מי זה האדם הזה נכון, מי זה? אלה היו חכים רב, אלה היו חקים, רמטכלים לשעבר. שאול מופז שעומד בכנסת, בתוך חבר כנסת הזו, שר, אני לא זוכר מה הוא היה, אז ומבטיח, כן. לא, שום דבר לא. נו. רק בחמש, שבוע אחד היה לך 1,262 טילים. כן. נו. יש לו מזל שהקדוש ברוך הוא איתנו. בדרך הטבע והיו מתים פה אלפים, הוא לא ידע איפה לקבור את עצמו. כן.
יש לו מזל שאנחנו חיים פה במעל הטבע. אבל צריכים תמיד להזכיר את זה. אתה, רב, דווקא אותם אנשים צריכים להזכיר את זה. כן, נכון. כולם צריכים, אבל דווקא הם. דווקא כל, כל מי שאמר את זה, הגיע למקום של כוחי ועוצם ידי. והכוחי ועוצם ידי שלו היום, אנחנו רואים, תשמע, בסוף, פיתחת את חמאסטן בעזה. ממש. הרב יודע למה אני כל כך בוכה על זה? למה? כי אתה רואה את הילדים, אתה רואה ילדים שלא גדלו יום אחד, יום אחד, בדרום בלי אפשרות של טילים באותו יום. כן. אתה יודע, אתה הזכרת את הילדים, אני אומר לך שמי שמנצח היום את החמאס בעזה זה הילדים האלה. הם אלה שיוצרים את הניצחון. אני תמיד אומר לעצמי, אני מתבייש להגיד את זה בקול, אז אני אגיד את זה רק לרב עכשיו, כי אף אחד אחר לא שומע. אני תמיד אומר לעצמי שאין לי ספק שהקדוש ברוך הוא רואה בילדים שגדלים בדרום, בסדרות וכל שאר המקומות הצדיקים האלה, והוא מסתכל לאנשים האלה, על הילדים האלה, ואומר, שמע, יש לי כמה תפקידים ענקיים בשבילכם בגאולה. יש לי כמה תפקידים רציניים ביותר בשבילכם. אני צריך להעביר אתכם קצת טירונות בצעירות שלכם בסדרות ובעוטף עזה. אבל תקשיבו, אתם תעברו את הטירונות הזאת, ואתם תהיו מנהיגים של עם ישראל. זה כל כך ברור לי שהקדוש ברוך הוא בכוונה עושה פה משהו שאנחנו, בטח לא אני הקטן, לא מצליח להבין אותו, אבל ברור לי שיש פה הכנה למשהו ענק. אם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא הכין אותו במצרים, והכין אותו במדבר, כדי להיכנס לארץ ישראל, לכיבוש וירושת הארץ, אין ספק בעולם שהקדוש ברוך הוא עושה פה משהו מאוד דומה, אם לא אפילו חזק יותר, דווקא לילדי הדרום. מה הרב אומר? ברור לחלוטין. ברור כשמש, זה ברור שהקדוש ברוך הוא מכין אותנו להבין שאנחנו חיים בתקופה גדולה, בנסים גדולים, במציאות גדולה. ברור לחלוטין. אנחנו, אני אומר לך, המחשבה שלא רק אנחנו חיים, אלא גם אומות העולם מבינות שיש פה פלא שאין כדוגמתו. תחשוב היום בכל מטכ"ל, בכל מפקד צבא בעולם, שהוא רואה מה שקרה פה, אומר לעצמו, אני רוצה זה גם לעצמי. הלוואי שגם לי יהיה חקר רביעין, וגם לי יהיה חד שלוש. אבל זה לא רק הכנה בטכני, זה לא אומר שוואלה, העם הזה הוא העם הכי חכם טכנולוגית. אלא העם הזה הוא גם הכי עם ערכי. אולי גם הערכים שלהם הם הערכים שהם ילמדו אותנו. אני אספר לך סיפור, רבי. היה אצלי בחודש האחרון קבוצה של אנשי עסקים מדרום קוריאה. עכשיו, דרום קוריאה זה מדינה שהיא מתחרה עם ישראל, שאני קורא לזה ככה, מתחרה עם ישראל בטכנולוגיה, היא גם סטארט-אפ כמו ישראל. מדינה סטארט-אפ, הרבה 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 המצאות טכנולוגיות חדשות, הרבה הצלחות בתחום הכלכלי. ממש שפע כלכלי גדול. אבל לעומת זאת, זאת מדינה שמבחינת ילודה היא בתחתית הרשימה העולמית, כן? במקום, בעולם המדינה עם הכי פחות ילדים, וישראל עם הכי הרבה ילדים. יש שם הכי הרבה התאבדויות ביחס לישראל שזה בדיוק הפוך. יש שם מעט שמחת חיים, ופה יש הכי הרבה. והם באים ואומרים לי, איך אנחנו רוכשים את התכונות נפש שלכם? הם מספרים לי מה שכולנו יודעים, אנחנו עומדים במראה בבית ספר, ומנסים לאמץ את הערכיות שלכם, אבל זה לא עובד. ואנחנו אומרים להם, תקשיבו חבר'ה, זה לא מספיק עם עוד מראה. אם אתה רוצה להצליח, אתה צריך לאמץ לא רק את הגמרא, אלא גם את
ידע רוחני, את התכונות נפש. אבל אתה יודע, אתה ממש מרגיש את המציאות, איך באים אומות העולם ומנסים ללמוד מעם ישראל את את הדרך. מדהים, אה? כן, ממש כך. ממש. זה דבר מדהים לחלוטין. אבל זה בדיוק כזה, זה טעימה קטנה מימות המשיח של ונהרו אליו כל הגויים. זאת אומרת, מה שהם נוערים אלינו היום לקנות את החטא שלוש, זה הכנה נפשית, מנטלית. במקום שנהיה העם המבוזה בעולם, אנחנו רוכשים כבוד, וכל הכבוד שאתה רוכש עכשיו, הוא הכנה לכך שיהיה להם מקום בנפש לקבל את הערכים שלך. זה לא פשוט, תאר לעצמך, 2,000 שנה ביזו אותנו, פתאום יבוא מישהו ללמוד ממך ערכים, זה לא יכול להיות. זה ביזו אותנו, הרגו אותנו, השפילו אותנו. כן, סמון. גירשו אותנו. כן, אז כדי שאנחנו נוכל לרכוש את המקום שבו אדם אומר, אני רוצה ללמוד מהעם היהודי, אני מעריך אותם, אני מכבד אותם. עול הגויים. בדיוק, אז קודם כל צריכים להעריך אותך בדבר החומרי. וואלה, העם הזה יש לו כישרון לייצר נשק שאף אחד בעולם מדי לייצר. העם הזה יכול לנצח אויבים, מה שעשה השם לא יכול לנצח. העם הזה יש לו סייעתא דשמיא, מה שאין לו שום עם עליו בעולם. ואז הוא אומר, וואלה, גם הערכים של העם הזה הם מאוד מופלאים. מאוד מופלאים. אני חייב לספר לך איזשהו סיפור מהבן שלי, כבוד השר, כן? הוא סיפר לי הוא שר המורשת ואחרי ככה להנחיל את המורשת לדורות הבאים. הוא אומר, באו אליו אנשים שרוצים לשווק את ירושלים בעולם, אז הם באים והם אמרו להם, נו, תראו לי בבקשה מה אתם כותבים על ירושלים. אז כמובן שירושלים יש רכבת ושיש כבישים ושיש הייטק ושיש כל מיני דברים כאלה. אמרו להם, תקשיבו, אני לא מבין, זה ירושלים? ירושלים זה המיוחד בירושלים? הרי בירושלים יש דברים, זה עיר הצדק, זה הר הבית, זה הכותל, זה האור של העולם. הוא שואל, תגיד, איפה את הערים באים? לראות את הרכבת? או לראות את הכותל? ואיפה תיירים באים? לראות את ההייטק? זה תייר שבא לראות את הר החוצבים? לא. אתה משווק את ירושלים במה שהיא, כמו כל מדינה אחרת, כמו כל עיר אחרת בעולם, אולי טיפה יותר טוב. ירושלים היא עיר הערכים. היא האור של העולם. היא עיר האמונה, היא עיר הנבואה, היא עיר הצדק. אנחנו לא תופסים את הגודל של מה שיש לנו ביד. זה כמו שמשווקים את צפת כמו העיר היפה ביותר בעולם. זה צפת, נכון שהעיר היפה ביותר בעולם, או בוא נאמר אחרי ירושלים, אבל צפת זה עיר הקבלה העולמית, עיר ההלכה העולמית, עיר השירה, לא עיר היפה. אנחנו מסתכלים על החיצוניות, לא תופסים את הנכסים האינסופיים שיש לנו ביד. וכשהעולם יבוא ללמוד את צפת, הוא לא יבוא ללמוד את היופי שלה. הוא יבוא ללמוד את הדבר המופלא הזה שיש בצפת, המופלא לחלוטין, שאין כמו בעולם. זה מה שיבוא ללמוד. אותו דבר ירושלים, ואותו דבר אנחנו. מה ילמדו מאיתנו? ללמוד עוד לפעמים לנערים. ילמדו מאיתנו איך בדיוק בזמן הנכון מצאנו נפט, מצאנו גז. כן. הרב ראה שכפריסין רוצה עכשיו לקנות את הגז מישראל ולהעביר אותה לכל אירופה? ברוך שם. אבל זה הכל הכנה. הם צריכים, זה מכין להם מקום בראש להבין שפה צינור השפע. כמו שהבים השלמה, שכל העולם בא ללמוד חוכמה משלמה, אבל זה גם הייתה העיר הכי עשירה.
מסתכל את למחירים בתל אביב וירושלים, ואני אומר שאנחנו כבר הכי יקרים הרב. כן. אבל זה לא העיקר. העיקר שיש לנו, תראה, עולם, תחשוב על דרום קוריאה. מדינה הצליחה טכנולוגית, אנשים עצובים, מה זה שווה? איזה ערך יש בזה? אנשים, אין להם ילדים, זה בעוד דור אחד, זה לא מדינה. כן. אז מה עשית? 0.7 משהו ילדים ממוצע לאישה דרום קוריאה. וביפן 0.8. כן. ואחרי זה ספרד. אתה יודע, המדינה שאחרי, השלישית זה ספרד, הרביעית זה איטליה. אפילו בצרפת הרב, עם כל המוסלמים שהגיעו לשם, יש להם 1.7. כן. 1.7 ילדים לכל אישה בצרפת. כולל כל האוכלוסיות הרב. אתה מבין? זה מהלך שלוקח את כולם להתאבדות. כי הקריירה הכי חשובה. למה הם לא לומדים במדינת ישראל שיש לך גם קריירה וגם ילדים וגם שמחת חיים? גם עולם הזה וגם עולם הבא. נכון. נו. יש לנו תפקיד. והתפקיד הוא לבוא ולומר לעולם, בוא תלמד. לא רק למכור להם מערכת קרע דוד. אלא למכור את הערכים יחד עם זה. את הסיפור שהגענו לכלא דוד. כן, ממש כך. ברגע, זה מדהים שהבנתי שלא היו צריכים להשתמש בכלא דוד במבצע עכשיו, אבל אמרו, תשמע, יש אפשרות לבדוק אותו מבצעית. כן, ברור, אין ספק שיש לנו אנשים שמאפשר לנו שדה נישואים. לא רק שדה נישואים, הם מתנדבים, הזכים, מתנדבים להיות שדה הנישואים שלנו. כן. אלא גם אלה שמשווקים אותנו בעולם. זה מדהים. שום מערכת שיווק לא הייתה משווקת את מה שהקרה פה. הרי, אמר לי פעם, אתה יודע כמה המלחמה הזאת עלתה? כלומר, שלא נגיד 100 מיליון עלתה. נו. אבל אתה יודע כמה רווחים היא תעשה? ברור. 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 אם הג'יהאד האיסלאמי והחמאס היו מבינים כמה כסף הם מביאים למדינת ישראל, לזה שהם נותנים לנו להתנסות בהורדת טילים ולמקצע את המערכת, הם היו מפסיקים מזמן לראות עלינו. ברור. הם חופרים מנהרות ואנחנו בונים טכנולוגיה ומוכרים את זה לעולם. הם יורים לנו טילים, אנחנו מפתחים טכנולוגיות ומוכרים לעולם. נו, מתי הם יבינו שהם עושים רק טוב למדינת ישראל? ואני לא מקטין במילימטר את העוצמות האדירות שיש לתושבי הדרום ואת כל מה שזה נדרש מהם כדי להישאר בממדים ולהישאר סמוך למקלטים. לא מעריך אותם, מצדיע להם. מצדיע להם, הרב. אבל בסוף אתה חייב לבוא ולהגיד, שמה, יש פה משהו שהוא פשוט מעל הטבע. ואני חושב שהערב, בליל יום ירושלים, בדרך כלל זה יום ירושלים בצהריים, אבל השנה זה יוצא יום שישי, אבל שאנחנו רואים את עם ישראל מגיע לירושלים, ורוקד בריקוד גלים, ושמח במשהו ואיפשהו, זה פשוט להתמלא בגאווה. אבל אנחנו מחר בבוקר, לא יודע מה רב בירושלים, אנחנו בשבע וחצי בבוקר, יש לנו תפילה בטיילת. כן. כן? עם כלי נגינה ועם הלל ממש מרומם ביותר. ממש. הרב מוזמן. כן. יש לי מחר בבוקר תפילה בישיבת בית אורות. וואה. אנחנו בעצם מסתכלים על העיר העתיקה משני הצדדים של ירושלים. נכון. אז אנחנו שנינו נראה את בית המקדש נבנה ביחד. אמת, אמת. וואה.
כל אחד מהזווית שלו, הרב יצלם, אני אצלם, יהיה לנו 3D של כל בית המקדש שיורד הרב. כן. עזרת השם יתברך. הרב. כן. מה אנחנו נותנים הכוונות למאזינים המדהימים שלנו, יש לנו עוד 3 דקות לשידור. אם יש לך 2 דקות לקחת לעצמך לבד, לחשוב, להפנים ביום ירושלים הזה, מחר יום חברון, מה? הרב, תן לנו את 2 דקות האלה. אני חושב שאנשים צריכים לקחת תהילים ולהגיד כל פרקי ההודעה שבתהילים, להגיד מזמור לתודה, להגיד הודו להשם כי טוב, להגיד כל מזמורי התודה של תהילים. כי להודות גם על מה שקורה בימינו וגם על מה שקרה במלחמת ששת הימים, פשוט ימלא פי תהילתך. כל הזמן צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עושה לנו. אנחנו חיים במציאות שבה יש ניסים, וצריך לשכוח את העיניים. חכמים אמרו, כאשר אדם מודה על הניסים, אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים כפל כפליים. ככה זה קורה. כאשר הוא מתעלם, אז קורה כמו אחרי ששת הימים. אתה מתעלם מהניסים, והקדוש ברוך הוא מסתיר פנים ומראה לך מה קורה כשאין ניסים. אדם צריך להודות. כל התפילה היא הודעה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אנחנו צריכים בדור הזה להודות להשם כל הזמן, להודות, לשבח כל הזמן. זו הדרך הנכונה, ובעזר השם יתברך. יתרבי עוד, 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 עוד ברכה, עוד שפע, עוד לא כיפת ברזל, אלא ענני כבוד שמגינים עלינו. ענני כבוד יכולים גם לראות כיפת ברזל, לא הרב? כן, אבל כשזה ברוחניות זה ענני כבוד. כשזה יורד בשטח, זה יורד בחוכמה, בצורה כזו, זה כיפת ברזל. כמו שדוד המלך אומר, כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי אדלק שור. אני באמצעותך. אני רץ, באמצעותך אני מדלג. הכוח מגיע ממך. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. רב, אנחנו... וואו. בוא נזכור כל יום, אבל בטח ובטח ובטח, ביום ירושלים, ביום חברון מחר, שאנחנו... מה זה מחר? כי בשבת. שאנחנו כ"ח וכ"ט באייר, שאנחנו פשוט חייבים להודות לריבונו של עולם על כל החסד, על כל הטוב, אבל יותר מזה, גם להגיע לשלב שבו אנחנו מקבלים על עצמנו לנסות לראות בכל דבר את ריבונו של עולם, לראות את הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, ולא לקחת דברים כברור מאליו. ממש. כבוד הרב. כן. של כוח ענק, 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 ענק. שהרב נותן לנו את היכולת לראות דברים בצורה ברורה ולהודות לריבונו של עולם. איך הרב אומר בשם הבת שלו, אל תגיד אוף, תגיד מזמור קוף. אנחנו נסיים עם מזמור קוף, עם מזמור לתודה. מיכאל אנקרמן, שכוח ענק. מה? דנס. אתה יודע, אנחנו מקליטים רגע לפני יום ירושלים, אז אנחנו עוד לא בשבונג, אבל בעזרת השם אנחנו היום בלילה נשמח עם כולם, נרקוד עם כולם. מקווה שנהנתם מהשידור ושנצא מפה אנשים עוד יותר חזקים ועוד יותר מקורבים ומודים לריבונו של עולם. תודה רבה למורן ורמנו רב שמואל אליהו רבר של עיר צפת. תודה למיכאל אנקרמן. נזכיר לכל המאזינים שלנו שמחר, כמו כל יום שישי בשעה 12, כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר של עיר צפת. כאן אביב היום מסיים איתכם את השידור לערב שבת פרשת במדבר תשפ"ג, אקטואליה יהודית. חג שמח, יום ירושלים שמח לכל עם ישראל, שנשמע בשורות טובות וגאולה שלמה על עם ישראל.